אני לידור דהן, אני בן 18 מהקריות. סיימתי השנה בית ספר, תיכון. הסיפור שלי מתחיל בכך שהקמתי עמוד טיק טוק, שברוך השם הצלחתי להגיע לכמות עוקבים מאוד מכבדת, ושם בעצם התחילו להריץ עליי סטלבט ולעשות עליי מה שנקרא חרם. אז התגובות הראשונות שאני ראיתי זה היה בעמוד הטיק טוק שלי, בסרטונים, שבסרטונים הללו אנשים פשוט היו מגיבים לי ליצן, כללות שלא אזכיר אותם כאן, ופשוט היו לוקחים אותי כמקור לסטלבט שלהם ולצחוק ידה, למפגש חברתי. פתחו עליי קבוצת וואטסאפ של מעל 500 ילדים, שקראו לה מעריצים של LD, ככה היו קוראים לי, זה הכינוי שלי, LD, לידור דהן. לא אשכח בחיים את ההודעה הראשונה שאני נכנסתי, אז פשוט כתבו לי, ברוך הבא, כוכב. וכאילו, אתה רואה שזה דחקה כזאת על חשבוני, וההודעות אחרי ברוך הבא כוכב היו ברוך הבא ליצן, ברוך הבא קופסינל, ברוך הבא תתאבד. הייתי מגיע לבית הספר שלי, ושם באמת בעצם להגו עליי, הצביעו עליי, כן, צחקו עליי, היו באים ולפעמים היו יורקים עליי גם, כללות, נגיד משחקי כדורגל, לידור לא משתתף או דברים כאלה, מפגשים חברתיים, לידור לא יכול להגיע, למה? כי הוא ליצן מהטיקטוק, הוא לא מהחבר'ה שלנו, אנחנו מקובלים. בשלב הזה אני חושב שהחברי ההנהלה והמורים לא יודעים על הקבוצה הזאת. הרגשתי מאוד שפל ומושפל, וש500 אנשים באים ועושים עליך צחוקיאדה שכזאת, לא נעים לך כל כך לשמוע את הדברים האלה. להגיד שעליי עושים חרם לא היה מתקבל על הדעת שלי, וזה כאילו היה פוגע לי בכבוד ובאגו שלי. וזה נבע בעיקר מכינה, מחוסר פרגון, מאנשים שהם פשוט לא יודעים לפרגן. הם רואים בן אדם מצליח, הם פשוט אומרים לו, אתה? אנחנו כאן, אתה כאן, אתה לא תעלה, אתה לא תוכל להיות מעלינו. אנחנו חייבים להוריד אותך. אז הרגשתי שאני לא יכול לעשות את זה יותר ברגע שבאמת חוויתי מה שנקרא איזה שבועיים, שלושה של התרסות, הצקות, בתוך הבית ספר, בתוך הוואטסאפ. מבין שאין מישהו שבאמת איתי, כאילו אני לבד בעולם הזה. ואז אמרתי, כאילו, לא הייתי מספיק בוגר. לקחתי את זה ממש ללב שלי, ואמרתי שאולי כדאי באמת להקשיב להם. וכן, ניסיתי לפגוע בעצמי, אחותי היקרה. הייתה בשעת המעשה, ובאמת הצליחה איכשהו להכניס לי מחשבה יותר טובה, חיובית, לראש של כאילו, לא, אתה עשה את זה. ברוך השם, היום אני כאן ומדבר אליכם. עשה הכל בשבילה ואני חייב לה את החיים שלי. כן היה לי קשה לשתף את זה בהתחלה על המשפחה ולשתף את זה בכללי. לספר בכלל, להגיד את הדברים האלה לעצמי אפילו במראה. הבנתי שאני חשוב מאוד שאני אשתף ואגיד את הדברים האלה, ופשוט החלטתי לשים סוף לזה ולהקים קמפיין שקוראים לו חיים על הקצה, שבא לעזור לילדים מוחרמים ממחשבות אובדניות, מתוך הכאב שלי, מתוך הסיפור האישי שלי, ומתוך המחשבה של אני לא רוצה שיהיה עוד ילד שיחווה דברים כאלה כמו שאני חוויתי. ילד שעבר איתי תהליך, שקישרתי אותו לפסיכולוג שבאמת עבר לו, שהוא התקשר אליי בשעה מאוד מאוחרת בלילה ואמר לי פשוט שהוא על הגג והוא רוצה לפגוע בעצמו. ואני פשוט קישרתי אותו לפסיכולוג, לאיש מקצוע שלי, והוא אחרי זה, ברוך השם, הצלנו לו את החיים, והוא כתב לי מכתב, לידור, הצלת לי את החיים. זה משמח אותי, זה נותן לי סיפוק, אתה מבין? זה נותן לי סיפוק ש... זה השליחות, זה השליחות שלי, כאילו בעולם הזה, שאני באתי מהמוות ופשוט בא לעזור למקרים אחרים של אנשים שהם בדרך לשם. היו המון מקרים שבכיתי או התרגשתי, שהיו גם מקרים שאני אגיד לך את האמת, לא כזה הצלחנו להציל את הילד. כן קישרתי אותו לאיש מקצוע וכן קישרתי אותו לזה, אבל בסוף שמעתי על אסון, זהו, זה באמת כואב. האכזריות שיש בבני נוער היום היא מטורפת.
הם פשוט לא, הם פשוט לא חושבים לפני שהם מקלידים משהו. אבל הכי, הכי, הכי נוראית זה ש... פגעו באמא שלי, כאילו... את כושלת, איזה חינוך. כן, והיא כאילו לקחה את זה באמת ללב שלה. כאילו זה באמת כאילו משהו שאולי חקוק לה ממש כאילו עד היום. כאילו שכאילו אולי היא קשלה עם הילד שלה. הנה, ברוך השם, תראי אמא, את יכולה להיות גאה. אני עשיתי את שלי בחיית המטרה שלי, ואני לא אפסיק עד שזה יקרה. עד שאנחנו לא נמגר את תופעות החרם במדינת ישראל, אני לא אפסיק. כל לילה בוכה את החיים שלי של למה לעשות את הדברים האלה. וזה הגיע לקצה, שיכול להיות שלא הייתם רואים אותי היום כאן. בנוסף, שזה הדבר הכי חשוב, הכי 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 חשוב, זה לשתף כמה שיותר אנשים קרובים אליכם, ולא להישאר עם זה לבד. אתם רוצים לשתף? תשתפו אותי. אתם רוצים לשתף? תשתפו את אמא שלכם, את אבא שלכם, את הבן דודה או את הבן דוד. לא להישאר לבד עם זה. כשאתם נשארים לבד עם זה, זה קשה. זה מאוד קשה להתמודד עם זה, כי אני יודע מה זה. אני הייתי שם, אני התמודדתי עם זה לבד ולא שיתפתי כמעט אף אחד. ואני מבקש מכם לא להישאר עם זה לבד, זה ממש חיים או מוות. לא בגלל שהוא היה הכי יפה, לא בגלל שהוא היה הכי חכם.